הזמן קצר, מלאכה מרובה. שלושה דברים שלפי דעתי עקרוניים, כי אנחנו בחג סוכות. חג סוכות, חזל אמרו שזה זמן שמחתנו. אני רוצה להבין מה קשור חג סוכות לזמן שמחתנו. פירוש דבר שבחג הזה אני יכול ללמוד כלים איך לשמוח לכל השנה. אז בואו ניקח שלוש נקודות בקצרה. נקודה ראשונה, אני קראתי לזה ויתור. פירוש הדבר, מספר על החפץ חיים. אני לוקח אתם עכשיו ככה למעלה מ-100 שנה אחורה. אתה יודע, לעולם אחר, רדין, ויש יהודי בשם החפץ חיים. אחד מגדולי הדור. בונה סוכה, הוא אדם מבוגר, לא פשוט. הוא התחתן פעם שנייה. אשתו נפטרה, אלמן, התחתן פעם שנייה, והוא בונה סוכה. בונה. כל אחד מאיתנו שבנה אי פעם סוכה. אתה יודע, התרגלת כבר לבנות את הסוכה במקום מסוים. אתה מסודר, אתה מורגן, נחמד. אחרי שהוא בונה, תורח, שחח, דפנות, הכל מוכן. אשתו החדשה נכנסת לתמונה, אומרת לו, תקשיב, אני הייתי חושבת שעדיף מקום אחר. בוא נעצור שנייה, נסתכל עליך עכשיו. עזבי, את אולי תביני את זה יותר. אם אשתך החדשה הייתה אומרת לך כזה דבר, מה הייתה אומר לה? אה? אתה אומר לה, גברת, מאמי, תקשיבי, אני 30 שנה בונה פה סוכה, אוקיי? את יודעת, עם כל הכבוד, את חדשה פה בעסק. שש! אה? היי, חז ושלום. החפץ חיים ממש לא ככה, אוקיי? אין בעיה. את רוצה שאני אבנה מקום אחר? הוא מפרק, בונה את זה מקום אחר. כאילו, עוד פעם! עכשיו, זה מקום אחר, צריך להיות דפנות אחרות אולי, לא יודע מה, שחח, מתארגן, בונה מחדש, ואחרי שהוא בונה מחדש, אשתו שבוע מסתכלת ואומרת, האמת היא, אשתו צודק. עדיף במקום ההוא. אוקיי, מה הייתם עושים עכשיו? בונה, אני מוריד את הנעל, חלט, בניתי כבר! לא, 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 לא. הוא מפרק, בונה פעם שנייה או שלישית כבר מחדש. יקירה, אני עוצר פה שנייה. שיעור ראשון, לוותר. בסוכות מלמדים אותנו לוותר. אתה ישן בסוכה עם הילדים, אני גיליתי שיש לילדים שנוחרים, לא ידעתי את זה. גיליתי, אני כבר עשיתי דוקטורט על זבובים. איך נמלים, חום, קור. אתה רוצה את מאושר? את רוצה את מאושרת? חייבים ללמוד לוותר. אחרת אם אתה תעמוד, אתה יודע, נוקשה, ככה זה ואני עקשן. אתה בכם לא תהיה מאושר, אבל עוד טיפ קטן על הדרך. אם כבר אשתך ביקשה ממך משהו, אפרופו החפץ חיים, בסדר? אל תעשה את זה עם פרצוף חמוץ. טוב, אני אבנה את הסוכה, הנה, תירגעי, הנה, יאללה, אני בונה את הסוכה, מבסוטית, הנה, בניתי לך. עם הפרצוף הזה עדיף שם בבית. וזה אני אומר זה לכל אחד מאיתנו, מכיוון שהרבה פעמים, אתה יודע, מבקשים איתנו משהו. ואתה בעל כוחך, את בעל... טוב, אני אעשה את זה, ההורים שלי ביקשו ממני, יאללה, אני אעזור להם, הנה, שוטף את כלים, מבסוטים, יאללה, יאללה, יאללה. לא חרם. אם כבר אנחנו עושים משהו, בואו נעשה את זה עד הסוף. עם חיוך, עם נשמה, מה שנקרא. נהדר, נקודה ראשונה, ויתור. נקודה שנייה, אחדות. אם רוצים להיות מאושרים, בסוכות לימדו אותנו לקחת 4 מינים. אתרוג, שיש לו את הכל, גם טעם, גם ריח, יש לנו את הלולב, יש לו רק טעם, אין לו ריח, זה התמרים, זה לולב, זה בא מהתמר, יש לנו את ההדס, יש לו ריח, כולם מכירים את זה, ערבה אין לה כלום. לוקחים את הכל ביחד. אז מצד אחד זה עם ישראל. לא חוכמה לא ואנשים כמונו. אם אתה מרגיש שאתה אתרוג, אתה אוהב אתרוגים כמוך. אתה מרגיש שערבה, אחי, בלגנית, אין לו רק ערבות כמוני, אתרוגים, אתה מבין? תתחיל לאהוב את כולם. איך עושים את זה? תקחו טיפ אחד. מי ששאלתי ככה את השאלה הבאה, פנקר, תגיד לי, אתה סובל מפומו? אמרתי לו, מה? אמרתי, אתה סובל מפומו? אמרתי לו, מה זה פומו? אמרתי, זה 4 אותיות באנגלית, F-O-M-O, כן, F-O-M-O, פירוש דבר, Fear of Missing Out, פחד מהחמצה, מהגשה, פספסתי. לא יודע, הסגר של השני ירוק יותר, אוקיי? אתה מרגיש כולם בסגר, אבל לא יודע, יש כאלה שעושים חיים, אוקיי? קומבינטורים, תאמין להם בחול. או שאין לך תמונות, אחי, הברזנו בעולם, הנה אנחנו פה, ואתה עם הילדים תקוע, בא לך... יקיריי, לא פספסת שום דבר. אמר פעם פילוסוף צרפתי כך, להיות מאושרים זה לא קשה. הבעיה היא שאנחנו מנסים להיות יותר מאושרים ממישהו אחר, ואנחנו מדמיינים שהמישהו אחר הזה הרבה יותר מאושר ממה שהוא. תקשיבו. א', אם זה רק אנחנו בעולם, אין בעיה. אבל אתה משווה את עצמך לאחרים. ואתה רוצה, את רוצה יותר מאושר מישהו אחר, והבעיה העיקרית היא שאתה מדמיין שההוא הרבה יותר מאושר משהו. ולכן בסוכות זה חג של שמחה. למה? כי אתה יוצא מהבית, ופתאום אתה פוגש את השכנים. אני אומר לך, אני התחלתי להקשיב לשכנים שלי.
הייתי בטוח, כל השכנים, לא רק בבניין שלי, שלא יגידו, אתה שומע את השכנים שהיית בטוח שהם, מה זה עדינים כאלה, אתה יודע מה זה, לא, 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 לא. פתאום אתה שומע, יש, זה לא רק אצלי בבית. לכן זה זמן שמחתנו. אתה שומע שהצרות זה לא רק אצלך, וכולנו באותה סירה יקיריי. אז כשלוקחים את ארבעת המינים, זה כלל החיים, זה לא רק לסוכות. זה לא רק את הארבעה, נקרא לזה אופנים או צורות של עם ישראל, אלא גם בכל אחד מאיתנו יש תקופות, תקופות שאתה מרגיש את רוג, אחי, את רוג, הכל מתקתק לך, נוגח בכל דבר. יש תקופות שאתה מרגיש לולה והדס, או ערבה, קצת לפלף כזה. אבל ערבה, למרות שהיא לפלפית, היא קיבלה יום שלם. יום שלם של ערבות, יום ראשונה רבה, אחד הימים החשובים ביותר בכל החג סוכות. ללמד אתכם, יש לנו תקופות בחיים. ויש תקופות לא רק בחיים, ביום אחד אפילו. ולכן, כמו שאולי אתה עכשיו נמצא בתקופה של אתרוג, אבל אשתך נמצאת בתקופה של ערבה, או להבדיל עד בתקופה של הדס, ובעלך בתקופה של איזה לולב, תבינו את השני, תהיו באחדות, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, ובינינו, בחיים אתה לא תגיע למקומו. אתם יודעים מה אני עברתי היום? רק אני, מה עברתי היום? לא אגיד לכם, לא עברתי הרבה, אבל כאילו, אתם לא יכולים לדמיין אפילו. מה אדם עבר במשך שבוע, שנה? אל תדון אותך וחד שתגיע למקומו את קוני מחייו. סיפר לי נהג אוטובוס. לפני יומיים, בתפילה, הוא ניגש אליי, אומר לי פנגר, תקשיב. היום בגלל הסגר צמצמו את התחבורה הציבורית, הבעיה היא שאתה יש לחץ לפעמים שהרבה, שמותר לנסוע, יכול לנסוע, קיצור. קח קו שלא תזהו. 412. נהג של 412 מתעכב. אנשים מצטברים בתחנות, לאט לאט, נו מה קורה, 5 דקות, 10 דקות, 20 דקות, נו מה נסגר, איפה הנהג? חצי שעה, 35 דקות, ומגיע קו אחר, 309. מגיע הנהג של 309, פותח את הדלת, אומר לו אחד הזה, איפה 412, כולם חכים פה כבר, אדוני, מה הולך פה? אומר לו הנהג של 309, אדוני, אני מצטער, לא קשור אליי, אבל אני מבין שאתם פה בלחץ, אני מבין שאתה פה איזה הבעיה, תנו לי לטפל בזה 2 דקות. סוגר את הדלת, מרים טלפון, פותח את הדלת אחרי 2 דקות, מחליף את המספר, אומר, חבר'ה, עושה לכם ג'סטה. אני 412. קיבלתי אישור לזה, נצא לדרך. כולם באים אליו, איזה גבר, אחי, וואלה, מלך, מלך. אם זה לא הקורונה, מחבקים אותו, אנחנו נשקים אותו. בוא, כל אחד באוטובוס חיבב אותו. נכנסו, נוסעים, נוסעים, יורדים, נוסעים, יורדים, נוסעים, יורדים. אחרון נשאר לו יהודי מבוגר באוטובוס. הוא מתקרב אליו לנהג, הוא אומר לו, תקשיב, אני פנסיונר של החברת אוטובוסים הזאת. אני שנים בחברה. אני יודע דבר אחד, אין כזה דבר שאוטובוס יצא מהמסוף עם מספר מסוים, ובמהלך הנסיעה יחליפו לו. אין כזה דבר. מה היה פה? אתה חייב להסביר לי, מה היה פה? אמר לו, אני אגיד לך, בתכלס, אני 412. פשוט מאוד, יצאתי מהמסוף, קיבלתי טלפון מאשתי, קיצור בלגן בבית, הילדים אחד על השני, התעכבתי, אמרתי, אם אני מגיע ככה לתחנה, בואו נאכלים אותי חי. אוח, יחתיכות, נכון? אמרתי, אני אעשה להם תרגיל. החלפתי 309, כאילו אני עושה להם ג'סטה, תראה איך הם התלהבו ממני. עוד רגע קיבלתי את הצטיינות על הנהג, הנהג שלנו חבר'ה, מן, הוא ייקח אותנו, וכן הלאה. יקיריי, מה הסיפור הזה אמור ללמד אותנו? מה הסיפור הזה אמור ללמד אותנו? אני אגיד לכם מה אני למדתי לפחות. מה ההבדל בין שני המקרים? למה בהתחלה הם היו עצבנים, כועסים, והם, לא יודע, סונים אותו עוד רגע, הם קלוננים עליו? צד שני, זה אותו נהג הרי. אוהבים אותו, חבקים אותו, תודה, אתה גדול. ההבדל? בפעם הראשונה הם הרגישו, מגיע לנו. סליחה, אנחנו משלמים על זה, מגיע לנו. אז אם מגיע לנו ומישהו קצת מאחר, אתה יודע, אנחנו עצבנים. במקרה השני, הם הרגישו, בוא נו, לא חייב לנו כלום. זה גבר, בוא נעשה את זה בשבילנו, זה חמוד, כאילו זה אנשים טובים, יש אנשים טובים באמצע הדרך. יקיריי, זה החיים שלנו. אם אתה מרגיש, אם את מרגישה, מגיע לי. ובינינו עכשיו, לא הילדים שלנו, לא הילדים של השכנים שלנו, הילדים של, לא יודע מה, הילדים של הדור לפעמים, מה זה, אתה יודע, כל מה מתלוננים, לא טוב לנו, לא טוב לנו, שעמם, דיכאון, למה מרגישים ככה? הם מרגישים מגיע לנו. פונקים! מגיע לנו! לכם בדיכאון כל הזמן. יקיריי, ככל שנרגיש, לא מגיע לי כלום. בורא עולם לא חייב לי כלום, קודם כל! לא, מה זה כשאני התפללתי? אלוקים לא חייב לי. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אז אני אעריך כל דבר קטן שהוא נותן לי. הנשימה, הראייה, השמיעה, אני עומד על הרגליים, יו, תודה השם. זכיתי לבוא להידברות פה, באמת. 1:30 בלילה, חבר'ה, שאנשים שישנים.
כאילו, יש לי אוטו, הגעתי לפה, אני לא מאמין, כאילו, זה זכות, תודה, השם. אלוקים לא חייב לי כלום. אשתי לא חייבת לי שום דבר. תראו לכם שאני חי, אם אני מרגיש היא חייבת לי, אז לא יודע מה, היום לא ארוחת ערב, מה, מי, מה קורה פה? סליחה? אף אחד לא חייב לך כלום, תעצמו את העיניים ותחשבו, אף אחד בעולם אבל לא חייב לי. ואז אני האדם הכי מאושר בעולם, מכיריי. הכי מאושר בעולם. השיעור מספר 3, שיעור השלישי, איתו אנחנו נסיים. אני מבקש ממך בקשה. לא משנה מה קורה, אבל לא משנה מה קורה, אל תישברו. אנחנו באושפיזין של דוד המלך. דוד המלך, אמא שלו אמרה עליו את הפסוק, אבן מעשו הבונים, הייתה לראש פינה. את דוד המלך זרקו, נתנו לו להיות רועה צאן, לא כדי שהוא יתבודד עם אלוקים, כדי שיהי רצון יאכל אותו איזה דוב או אריה. אתם יודעים את זה? הוא היה משקע גלגל ספר. כאילו, יאללה, בררה שבבררה. ג'ינג'י, לא מתאים למשפחה. אוקיי, כולם פה שחורים, מה קורה פה? אוקיי. עד גיל 28, עד שהגיע שמואל הנביא, ומכתיר אותו למלך. קום. דוד מלך ישראל. דוד מלך ישראל. כל החיים שלו התהפכו ברגע. אבן מעשו הבונים, הייתה לו ראש פינה. לפני שנה, יצא להיות בארצות הברית. יחד איתי, הייתי בהרצאה עם יהודי בשם הרב פסח קראון. מרצה בחסד. והוא סיפר שהוא היה בבר מצווה. בר מצווה סטנדרטית בארצות הברית. הגיע הסבא של הילד, הוא אומר לו, הילד, אני רוצה לתת לך מתנה, לנכד. את המתנה הזאת שאני שמעתי אותה, אני רוצה לתת לכם. הוא אמר, תקשיבו, כל חג, סוכות עכשיו, אני מגיע להלל. ובהלל אני אומר את כל הפסוקים, הרי הלל בנוי מפרקי תהילים. ויש פסוק אחד, אמר הסבא, שאני לא מבין למה, אבל איך שאני מגיע אליו בצורה בלתי רצונית, אני פשוט בוכה. הפסוק הולך ככה, הצלת נפשי ממוות, את עיני מן דמעה, את רגלי מדחי. הצלת נפשי ממוות, את עיני מן דמעה ואת רגלי מדחי. אף פעם לא הבנתי למה דווקא בפסוק הזה אני בוכה. עכשיו, בסוכות האחרון אומר, בזמן התפילה, פל יסימון. ותקשיבו. הוא מספר שהוא היה בן 9 בשואה, העמיסו אותם לרכבות, את אמא שלו, אבא שלו, אחותו הקטנה ואחיו הגדול. שמו אותם ברכבות והסיעו אותם. הם לא ידעו לאן נוסעים, כמה זמן נוסעים, שעה, שעתיים, לחץ, בכי, סיוט. עד שמגיעים לאיזשהו מחנה ריכוז, פותחים את הדלתות, שנל, החוצה. העמיד אותם בשני טורים, טור אחד של האימהות והילדים הקטנים, טור שני האבות והילדים הגדולים. הוא אמר, הייתי בן 9, הייתי גם נמוך. אז שמו אותי עם אמא שלי בצד של הילדים הקטנים והאימהות. אמא שלי שמרה עליי כל הזמן, היה בערך מרחק של 100 מטר בשני הטורים. בשלב מסוים אמא שלי מסתכלת עליי, ואומרת לי, רוץ! והיא דוחפת אותי לצד השני של המבוגרים. אמרת, אמא, אני רוצה לא תרוץ! לא שאלתי, אבא, התחלתי לרוץ. רצתי, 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 הגעתי לצד השני. הגעתי לאיפה שאבא שלי, אבל לא איפה שאבא שלי, באמת, כי אני לא ראיתי את אבא שלי, יש מה אנשים גבוהים כאלה. איפה אני? ואז הגרמני צעק, מסדר! נעמדנו שתי שורות. הגרמני הלך לאט, לאט, לראות מי קשיר לעבודה ומי לא. בשלב מסוים הבנתי למה אמא שלחה אותי למבוגרים, כי כנראה את האימהות ואת הילדים יוציאו להורג. אז עכשיו אני נמצא פה ואני לבד, אני לא יודע איפה אבא שלי, אבל אני נמוך ואני גם בוכה, אז מה אני אעשה? אומר, אני עמדתי לצוד האצבעות, וחייכתי, כי לא לפקוט, לא לפקוט, לא לפקוט! תעמוד לצוד האצבעות, ואני עומד לצוד האצבעות ואני רועד, כאילו הרגליים שלי רועדות, די, די. והגרמני מתחיל לעבור לאט, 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 לבדוק מי קשיר לעבודה, מי לא. ואני אקצות אצבעות, והרגעים שלי רועדות, כאילו, תלך, תתקדם, יחתיכה, תתקדם. והוא הולך לאט, לאט, עד שהוא נעמד מולי. ואני כאילו, לא לבכות, לא לבכות, תחזיק חזק, תחזיק חזק, אני לא יכול, לא יכול. והוא התקדם. וכך החיים שלי ניצלו. פעם אחרונה שמעתי את הפסוק הזה, נפל לי לראש, הצלת נפשי ממוות. למה? את עיני מן דמעה שלא בכיתי, ואת רגלי מדחי שלא נפלתי. זה המתנה שלך. אמר לו הסבא לנכד, וזו המתנה שלי, אני אומר את זה לעצמי וגם אליכם. לא משנה מה קורה. סוכם למטון, צא מדירת קבע. אתה מסוגל להסתדר בכל מצב. קורונה, לא קורונה, סגר, לא סגר. תרזיקו מעמד. אז לסמוח, צריך שלושה תנאים. ויתור, אחדות, ולא לוותר. שנזכה כולנו לחג שמח. תודה רבה להידברות על ההזדמנות. שנזכה לכל הבשרות הטובות, אישיות ולחמות. נזכה לפתקה טובה, אמן כן ירצון.